בווידאו אתה אף פעם לא יודע מתי אתה נכנס, אבל בסדר, הגענו לדקות. תנסו להיכנס כמה שאפשר, אבל אפשר, אני אעשה את זה שוב, אז מי שלא מצליח, תבואו עוד כמה דקות ונמשיך. עכשיו כאן אנחנו בתוך מפעל, שהוא סוג של שכלול מאוד מאוד כזה... מורכב של מה שראינו לפני זה של המסעית, של הרעיון הזה של התהליך הייצור האבסורדי שראינו במסעית בדרך הקודמת. כאן התהליך הוא הרבה יותר מורכב, וברובו מתבצע בסטודיו של הניו יורק, שבו היא יצרה ממכונה ענקית, סוג של פסל, אני אומר, שבו יושבות כל מיני סוגים של נשים שמשחקות בדבר הזה, ומייצרות מוצר שאפשר להגיד שהוא גם יצירת אמנות, כלומר אפשר... והמוצר הזה בנוי, כמו שאתם רואים כאן, מחסה, פודרה ולטקס. שלושת המוצרים האלו, פודרה של סומק, מה שנקרא, פודרה של נשים